תודה. אז ערב טוב לכולם ולכולן, ואני באמת מאוד שמחה להיות פה, ורוצה גם להגיד תודה ליפעת ולסמדר שהזמינו אותי, זה בעצם כבר פעם השנייה שאני מתארחת בפלטפורמה הזאת. אני הולכת לשתף אתכם את המצגת שלי. רק שנייה. רגע אחד, אנחנו מתחילים. מעולה. אני צריכה פשוט לארגן פה את כל הטכנולוגיה. אז אנחנו הולכים לדבר היום על תחום מאוד מעניין, שגם מאוד התפתח בשנים האחרונות. הוא נקרא ביופיליה. התרגום המילולי של ביופיליה זה אהבת הטבע או אהבת החיים. והתחום הזה הוא בעצם תחום מחקרי שמנסה להבין למה אנחנו כבני אדם, רובנו לפחות, כשאנחנו יוצאים לחיק הטבע, זה עושה לנו טוב, זה תומך ברווחה הנפשית שלנו, זה עוזר לנו להפחית סטרס, זה משפר את התפקוד הקוגניטיבי. לפני זה אני אספר לכם קצת על עצמי ועל המרכז שבו אני עובדת, רק כמה עניינים טכניים. אני עובדת עם שני מסכים, אז אתם תראו אותי מדי פעם מסתכלת הצידה, זה לא בגלל שאני לא בקשב או מתעסקת עם הטלפון, אני פשוט מסתכלת על המסך השני כדי לוודא שהמצגת שם מתקדמת כמו שצריך. דבר שני, אתם נמצאים על השטק ואתם לא יכולים לצאת ממנו, זה פשוט כדי שיהיו תנאים טובים של שקט. אני יושבת עם הצ'אט של הזום פתוח, אז אם יש איזשהן שאלות תוך כדי זה שאני מדברת, אתם מוזמנים ומוזמנות לכתוב אותם בצ'אט. אני מעדיפה לא להתייחס לשאלות תוך כדי ההרצאה, כי זה לפעמים קצת ככה קוטע לי את חוט המחשבה, אבל אני אשתדל לסיים באזור 9:15, וזה משאיר לנו בסוף בעצם רבע שעה לשאלות. אז אם יש לכם שאלות, פשוט תעלו את זה לצ'אט, ואני בסוף אתייחס אליהן. וזהו, אנחנו נצא לדרך. אז כמו שאמרתי, אני רוצה קודם כל קצת לספר לכם על עצמי ועל המרכז שבו אני עובדת. אני אעשה את זה בקצרה לטובת אנשים שכבר שמעו אותי ומכירים את הנאום פתיחה הקבוע שלי. אז אני במקצוע שלי חוקרת מוח, אני עשיתי דוקטורט בחקר מוח באוניברסיטת תל אביב, וסיימתי את הדוקטורט שלי בשנת 2015, ואז עברתי לעבוד במרכז שנקרא מרכז סגול למוח ותודעה, שהוא שייך למרכז הבינתחומי בהרצליה, והמרכז שלנו עושה שלושה דברים, אספר לכם עליהם בקצרה. הדבר הראשון שאנחנו עושים זה מחקרי מוח, יש לנו מעבדה, מגיעים נבדקים ונבדקות, אנחנו מחברים אותם לכל מיני מכשירים שמאפשרים לנו לעקוב אחרי פעילות המוח שלהם, ואנחנו בעצם שואלים מן הסתם שאלות על הקשר בין התפקוד המוחי לתפקוד הפסיכולוגי שלנו ולהתנהגות שלנו כבני אדם. כשבעצם מה שמקשר בין כל המחקרים שלנו זה איזושהי שאלה בסיסית וחשובה, בעיקר בחודשים האחרונים, והיא השאלה מה אנחנו יכולים לעשות כדי לשמור על בריאות המוח שלנו, מתוך הבנה שיש קשר הדוק בין בריאות המוח לבריאות הנפש לבריאות הגוף, ומתוך הבנה שיש שם המון המון כלים שאנחנו יכולים להכניס לתוך החיים שלנו, והמון הרגלים שאנחנו יכולים לסגל לעצמנו, שיעזרו לנו לשמור על המוח בריא. והדבר הזה חשוב, כי אנחנו חיים בעולם שיש בו הרבה סטרס והרבה אי ודאות, עכשיו זה בולט בגלל הקורונה, אבל גם אחרי שהקורונה תלך מפה עדיין יהיה סטרס ואי ודאות, וזה לא עושה כל כך טוב למוח שלנו, אז אם אנחנו ככה נשכיל לשמור עליו, נוכל להתמודד עם העולם הזה בצורה הרבה יותר טובה. אז מחקרי מוח. הדבר השני שאנחנו עושים זה פעילות חינוכית, יש לנו תוכנית שנקראת תוכנית בית ספר סגול, ובתוכנית הזאת אנחנו נכנסים לבתי ספר, ועובדים יחד עם מורים ומורות, באמצעות כלים של מיינדפולנס, ומה שנקרא למידה חברתית רגשית, בשביל להפוך את בית ספר למרחב שמאפשר לטפח את המוח ואת הנפש ואת הגוף. שם אני נמצאת היום, אני חלק מהצוות המוביל של התוכנית הזאת, והדבר האחרון שאנחנו עושים, זה מה שנקרא הפצת ידע או הנגשת ידע, גם לקהלים מקצועיים וגם לקהל הרחב, שזה אומר לקחת ידע מחקר מוח, ולוודא שהוא לא נשאר במעבדה או באקדמיה, אלא שהידע הזה יוצא החוצה ומגיע לאנשים, כי הידע הזה הוא חשוב. לי מאוד חשוב שכולם ילמדו על המוח שלהם, כי ברגע שאנחנו לומדים על המוח שלנו, אנחנו מבינים את עצמנו יותר טוב, זה נותן לנו מוטיבציה
לשמור על המוח, ובמסגרת הזאת בעצם אני פה היום. בסוף יהיה לכם לינקים לפייסבוק שלנו וליוטיוב שלנו ולאתרי אינטרנט שלנו, אז אם תרצו לעקוב אחרינו, אני מאוד מאוד אשמח. ואם אני אעשה את העבודה שלי טוב הערב, אז אתם תרצו לעקוב אחרינו. וזהו, אנחנו יוצאים לדרך ואמרנו שנושא ההרצאה שלנו זה בעצם החיבור שלנו לטבע ולמה להיות בחיק הטבע עושה לנו כל כך טוב. ואני רוצה להתחיל באיזשהו סקר קצר, ולטובת זה אני רגע יוצאת מהשיתוף מסך, ואני מדביקה לכם בצ'אט לינק. סליחה, רגע. רגע, הטכנולוגיה נתקעה. נו, יופי. נעשה שוב. אוקיי. אז שמתי לכם בצ'אט לינק שאני מאוד אשמח אם תיכנסו אליו, ויש לכם שם סקר קצר של 3 שאלות, אנונימי כמובן, ואני אשמח אם תענו על השאלות האלה, ואחר כך אנחנו נסתכל עליהן ביחד. בסדר? 3 שאלות קצרות, אנונימי, תענו בכנות. אני אקח לזה איזה 2 דקות, אתן לאנשים לענות. רבית, כרגע אין מה לשמוע, כי אני לא מדברת. אנחנו עונים על סקר. אוקיי, ממש עוד 20 שניות, ואז אנחנו נסתכל ביחד על הסקר ונראה את התוצאות שלו. אוקיי, אני חוזרת לשיתוף מסך. ועכשיו בהנחה שהכל עובד בסדר, אתם אמורים לראות את תוצאות הסקר. ומה שאני רציתי לבדוק באמצעות הסקר הלא מדעי הזה, זה את הרגלי היציאה שלכם לחיק הטבע. אני בעצם שאלתי 3 שאלות. השאלה הראשונה הייתה, האם את או אתה יוצאים לטבע על בסיס קבוע? רגע. אוקיי, ולשמחתי אני רואה ש-75% מהאנשים פה ענו כן, ורק 25% מהאנשים פה ענו לא, אז כבר התחלנו יפה. השאלה השנייה ששאלתי זה לאן אתם יוצאים, ונתתי לכם כל מיני אופציות, ואני רואה שרוב האנשים כשהם יוצאים לטבע, הם יוצאים לאיזושהי שמורת טבע שקרובה אליהם הביתה, או לאיזשהו שטח פתוח. אחר כך במקום השני זה פארק עירוני או גינה ציבורית, המקום השלישי זה חוף הים, אחרי זה יש אנשים שממש נוסעים במיוחד למסלולים או לשמורות טבע מרוחקות, ויש גם אנשים שכתבו שהם יוצאים או לחצר וכולי, בהתאם לתקופה. והשאלה האחרונה ששאלתי אתכם זה כמה שעות בשבוע אתם מעריכים שאתם מבלים בחיק הטבע, ואני רואה שיש פה 2 קבוצות של אנשים שמהווים את הרוב, כאלה שמבלים בחיק הטבע שעה עד שעתיים, וכאלה שמבלים בחיק הטבע 2 עד 4 שעות, ואחרי זה עוד חלק קטן יחסית מהאנשים, שזה 4 שעות עד 6 שעות, וחלק עוד יותר קטן מהאנשים יותר מ-6 שעות בשבוע. אז תודה רבה על שיתוף הפעולה. ועכשיו אנחנו נחזור למצגת. והאמת שאני ככה עושה את הסקר הזה, כי באמת מסקרן אותי לדעת מה הרגלי הטבע של אנשים פה במדינה, וכמה אנשים באמת ככה מקפידים על בסיס קבוע לצאת לחיק הטבע.
כי אני לא בטוחה שהנושא הזה נמצא ככה במודעות של כולם, אבל אני דווקא מאוד מעודדת מהתוצאות, כי נראה שרוב האנשים פה באמת יש להם איזשהו הרגל קבוע, לפחות כמה שעות בשבוע, לצאת החוצה למרחבים, וזה מצוין, ועכשיו אנחנו נדבר על למה זה כל כך טוב. ואנחנו נתחיל בשנת 1984, אני רוצה לספר לכם בקצרה על מחקר, שהוא נחשב בעצם למחקר שהתניע את התחום הזה של הביופיליה. המחקר הראשון שבאמת ככה בדק את הקשר בין להיחשף לטבע ובין רווחה נפשית, והמחקר הזה דווקא נעשה בבית חולים בארצות הברית, חוקר בשם אולריך, רצה לבדוק האם יש קשר בין היכולת של חולים שמתאוששים מניתוח בבית חולים להסתכל מחוץ לחלון, ומה הם רואים שם מחוץ לחלון, לבין המהירות שבה הם מחלימים. אז מה שהוא עשה, הוא בעצם אסף נתונים אחורה במשך 10 שנים, על אנשים שהיו מאושפזים בבית חולים גדול אי שם בארצות הברית, שעברו ניתוח לקריטה של כיס מרה. בסדר? שזה ניתוח די משמעותי, אחרי הניתוח הזה נדרשים כמה ימי התאוששות בבית החולים, והוא אסף את כל הנתונים האלה, והוא חילק את החולים לשתי קבוצות, לפי סוג החדר שבו הם היו. חצי מהחולים היו בחדר עם חלון שהביט החוצה למגרש החנייה, והחצי השני של החולים היו בחדר עם חלון שהביט החוצה לאיזושהי גינה. זאת אומרת שהיו שם עצים ודשא, והיה להם ככה ירוק בעיניים. והוא בדק עוד כל מיני מדדים שקשורים לקצב ההחלמה שלהם. למשל, הוא בדק כמה ימים הם היו מאושפזים בבית החולים אחרי הניתוח. הוא בדק כמה משככי כאבים הם לקחו אחרי הניתוח. הוא בדק כמה הם קראו לאחיות אחרי הניתוח שיבואו כי כואב לי ולא טוב לי ולא נוח לי וכו' וכו' וכו'. והוא בעצם הראה בצורה מאוד מאוד יפה, שאותם פציינטים שהיו מאושפזים בחדר שהביט החוצה אל הגן הציבורי, ההתאוששות שלהם הייתה יותר מהירה לעומת הפציינטים שהיו מאושפזים והסתכלו חוצה למגרש חנייה של בית החולים. הם השתמשו בפחות משככי כאבים, אלה שיכלו להסתכל החוצה לגינה, השתמשו בפחות משככי כאבים. זאת אומרת שאו שכאב להם פחות, או שהיה להם איכשהו יותר קל להתמודד עם הכאב, והם לא הרגישו צורך להשתמש במשככי כאבים. הם היו חולים הרבה יותר שקטים, במובן הזה שהם הרבה פחות הציקו לאחיות תוך כדי האשפוז, והממצא הכי מעניין, שהם השתחררו בממוצע יום אחד מוקדם יותר. זאת אומרת, אם רוב הפציינטים שהיו בחדר שהסתכל למגרש חנייה, היו צריכים אשפוז של עוד איזה 4-5 ימים אחרי הניתוח, החבר'ה שהסתכלו חוצה לגינה שוחררו כבר אחרי יומיים שלושה, שזה נשמע כאילו הבדל קטן, אבל אם תחשבו על זה, הבדל של יום שלם, 24 שעות בבית החולים, זה הבדל משמעותי גם בשביל הפציינט, כי כל מי שאי פעם היה מאושפז בבית חולים יודע שכל מה שאתה רוצה לעשות זה ללכת משם, וזה כמובן גם משמעותי עבור בית החולים, כי החדר מתפנה יותר מהר, ומתפנים משאבים וכולי, אוקיי? אז המחקר הזה הוא מחקר מעניין, אפשר למצוא כל מיני הסברים חלופיים, בסדר? אני לא נכנס פה להדקויות, אבל זה בכל זאת היה איזשהו מחקר שהתניע באמת איזושהי חשיבה על החשיבות בשבילנו לצאת לחיק הטבע, בסדר? ששוב פעם, כולנו מרגישים את זה באופן אינטואיטיבי, כולנו יודעים שכשאנחנו יוצאים החוצה ומסתכלים על ירוק ועל עצים, או יוצאים לחוף הים ומסתכלים ככה על הגלים, זה עושה לנו טוב, ורק בשנים האחרונות התחילו לנסות להבין מבחינה מחקרית למה זה קורה, מה בדיוק האפקטים, מה זה עושה למוח שלנו. ועל זה אנחנו הולכים לדבר בעצם דרך שלושה היבטים, או שלוש השפעות שנחקרו של חיק הטבע על בריאות המוח שלנו. בראש ובראשונה אנחנו נדבר בעיקר על מערכות הקשב שלנו, ולמה כשאנחנו יוצאים לחיק הטבע, זה בעצם משפר את יכולות הקשב שלנו, ומשפר את התפקוד הקוגנטיבי. אוקיי? הדבר השני שאנחנו נדבר עליו קצת יותר בקצרה, זה הנושא של סטרס. כשאנחנו יוצאים לחיק הטבע זה בעצם מוריד רמות של סטרס. והדבר השלישי שאנחנו נדבר עליו, זה בעצם קצת הנושא של חיידקים טובים, שמשפיעים לטובה על המוח שלנו. אוקיי? אז אלה יהיו בעצם שלוש נקודות המבט שלנו, ואנחנו מתחילים עם הנושא של קשב, ולפני שנשאל למה חיק הטבע משפר את יכולות הקשב שלנו, אנחנו צריכים
קודם כל להגדיר מה זה בכלל קשב. אז אני שמה לכם פה את ההגדרה המלאה. קשב זאת היכולת לשים לב לדבר מסוים לאורך זמן, או להתמקד בגירוי מסוים לאורך זמן, להישאר בפוקוס, אבל זה לא הדבר היחיד. קשב זה גם היכולת שלנו להסיט את תשומת הלב מגירוי אחד לגירוי אחר שהוא יותר חשוב. זאת אומרת, נגיד שאתם עכשיו יושבים ומקשיבים לי, אז הקשב שלכם ממוקד בי, אבל פתאום יש איזשהו רעש חזק מבחוץ, או אתם שומעים מישהו צורח, שזה בדרך כלל יותר חשוב, הקשב באופן אוטומטי ילך לשם, בסדר? אז מצד אחד מיקוד של קשב בדבר אחד לאורך זמן, ומצד שני היכולת להעביר קשב מגירוי לגירוי, וכמובן גם היכולת לסנן החוצה גירויים לא חשובים, בסדר? לדעת להתעלם מכל מיני דברים שלא רלוונטיים ברגע נתון. עכשיו, אנחנו יודעים שמבחינה מוחית, אין אזור אחד שהוא אחראי על הקשב. זה משהו שחוקרים אותו כבר הרבה שנים, וזה ברור לנו שבגלל שקשב הוא תפקוד די מורכב, זה לא שיש אזור אחד במוח שהוא אחראי על הקשב, ואם האזור הזה נפגע, אז אנחנו מקבלים הפרעות קשב, אלא במוח שלנו יש לפחות שלוש רשתות שונות שמנהלות את הקשב שלנו, והן צריכות לתפקד ביחד בהרמוניה בשביל ליצור תפקוד קשבי מיטבי. עכשיו, אני רק אסביר מה זה אומר רשת. כשאני אומרת רשת במוח, אני בעצם מדברת על קבוצה של אזורי מוח שעובדים ביחד בצורה מתואמת, וכשאזורי המוח האלה עובדים ביחד בצורה מתואמת, אנחנו מקבלים איזשהו תפקוד. במקרה הזה, תפקוד שאנחנו קוראים לו קשב. אז זה אומר שיכולת הקשב שלנו היא תלויה בהמון המון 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 אזורים מוחיים, ומה שחשוב פה, כמו שכתבתי, זה ההרמוניה, או הסנכרון בין האזורים האלה. ברגע שהאזורים האלה מסונכנים ועובדים יחד בהרמוניה, אנחנו מסוגלים לנהל את הקשב שלנו בצורה טובה. ברגע שהאזורים האלה לא מסונכנים ו... לא עובדים ביחד בהרמוניה, אז מתחילות כל מיני בעיות קשביות. עכשיו, נשאל עוד שאלה, מתי בעצם אנחנו משתמשים ביכולת הקשב שלנו? עכשיו, כשאני אומרת לאנשים קשב, אז הדבר הראשון שהם הולכים אליו זה הנושא הקוגניטיבי. כשאני שואלת אנשים, בשביל מה אנחנו צריכים קשב? אני מלמדת סטודנטים למשל, ואני מלמדת אותם לקשב, שואלת אותם, למה אתם כסטודנטים צריכים קשב? ישר הם אומרים לי, בשביל ללמוד יותר טוב, בשביל לזכור יותר טוב, בשביל להוציא ציונים טובים במבחן, וכל הדברים האלה. אז זה נכון שקשב זאת יכולת שנחשבת ליכולת קוגניטיבית, ואנחנו משתמשים בה לטובת למידה, לטובת יצירת זיכרונות וכולי, אבל זה לא הדבר היחיד שבשבילו אנחנו צריכים קשב, אנחנו משתמשים בקשב למשל גם כחלק מהתפקוד הרגשי שלנו, אז בשביל שאני למשל אשים לב לרגשות שלי, אני צריכה להיות מסוגלת להפנות קשב למחשבות שעולות לי, לתחושות שעולות לי מהגוף וכולי, בסדר? אז גם העולם הרגשי שלנו זה עולם שדורש השקעה של קשב, בשביל לשים לב מה קורה לנו מבחינה רגשית. בוודאי ובוודאי שהעולם החברתי, אנחנו לא נהיה מסוגלים לנהל שום אינטראקציה חברתית ושום תקשורת אנושית בלי יכולות של קשב. כשאני יושבת מול בן אדם ואני מדברת איתו, אני צריכה להיות בקשב למה שהוא אומר לי, אני צריכה להיות בקשב לשפת הגוף שלו, אני צריכה להיות בקשב להבעות הפנים שלו, אני צריכה להיות בקשב לעצמי בתוך הסיטואציה בשביל לדעת מתי הוא סיים לדבר ועכשיו אני יכולה להתחיל לדבר וכו'. אז גם בתוך העולם החברתי אנחנו משתמשים בקשב, ובסופו של דבר, גם בעולם ההתנהגותי, כל פעולה שאנחנו עושים בעולם, בין אם זה לחתוך סלט, לרכב על אופניים וכו', זה פעולה שמצריכה השקעה של קשב, יש פעולות שצריך להשקיע בהן יותר קשב, יש פעולות שצריך להשקיע בהן פחות קשב, אבל תמיד צריך את ההשקעה הזאת. ואני, מה שאני מנסה להגיד בהרבה מילים, אם אני אצמצם את זה לשורה אחת, זה שקשב היא בעצם יכולת תשתיתית לתפקוד שלנו כבני אדם, ואנחנו לא יכולים לעשות שום דבר בלי ניהול מיטבי של הקשב שלנו. אוקיי? אז זה נורא נורא חשוב להבין שקשב זה הבסיס להכל, זה הבסיס לתפקוד רגשי וחברתי וקוגניטיבי והתנהגותי, וככל שאנחנו ננהל את הקשב שלנו בצורה יותר טובה, ככה אנחנו נתנהל בעולם בצורה יותר טובה, כי אנחנו נהיה יותר מודעים למה שקורה לנו מבחוץ ומבפנים וכו'.
עכשיו, אם אנחנו צוללים לתוך המוח, אז פה יש לכם איזושהי סכמה של מוח אנושי, ומה שאני סימנתי לכם בעיגולים הצבעוניים, זה בעצם, סליחה, שלוש רשתות עיקריות של קשב, שאלה הרשתות שכמו שאמרתי קודם, צריכות לעבוד ביחד בהרמוניה, כדי שאנחנו ננהל את הקשב שלנו בצורה טובה. אני אגיד כמה מילים על כל אחת מהרשתות האלה, כי זה יהיה חשוב לנו לאחר כך. אז אנחנו נתחיל עם הרשת שצבועה לכם בצבע כחול, והיא נקראת רשת המיקוד. בסדר? האזורים שצבועים שם בצבע כחול, אזורים שנמצאים יחסית פה למעלה, בקליפת המוח. רשת המיקוד היא הרשת שאנחנו מפעילים, כשאנחנו באופן רצוני מתמקדים בגירוי לאורך זמן. זאת אומרת, למשל עכשיו, כשאתם מקשיבים לי, אני מקווה שאתם עושים את זה באופן רצוני ולא כי מישהו מכריח אתכם, אבל כשאתם יושבים ובוחרים להפנות את הקשב שלכם אליי, אתם מפעילים את רשת המיקוד אצלכם במוח, והיא מאפשרת לכם להשאיר את הקשב עליי ולסנן החוצה כל מיני דברים אחרים שיכולים להשיח אתכם. האזורים שצבועים בצהוב, זאת רשת שאני קוראת לה רשת הגלאי, אוקיי? זה אזורים שיושבים פחות או יותר באזור שמאחורי האוזניים שלנו, ורשת הגלאי היא כמו מין סוג של חיישן, שכל הזמן בודק את הסביבה בשביל לראות אם קורים כל מיני דברים מעניינים, ואם קורה בסביבה משהו מאוד מאוד מעניין, הרשת הזאת באופן אוטומטי מושכת את הקשב שלי לשם. אז למשל, אם אתם עכשיו יושבים ומקשיבים לי, ופתאום הטלפון שלכם מצפצף, כי נכנסת שיחה או כי יש איזשהו וואטסאפ, מה שיקרה זה שרשת המיקוד שלכם תנסה נורא חזק להתמקד בי, אבל רשת הגלאי באופן אוטומטי תמשוך את הקשב שלכם לכיוון הטלפון, כי בשבילנו טלפון זה גירוי שהוא יחסית חשוב, אוקיי? אז רשת המיקוד עוזרת לי להתמקד באופן רצוני לאורך זמן, רשת הגלאי חיישן שכל הזמן בודק אם צריך לגנוב את הקשב למקומות אחרים. הרשת האחרונה שאני אזכיר זה מה שמסומן לכם שם בעיגול הירוק, רשת שאני קוראת לה רשת ניהול הקשב או רשת הוויסות והבקרה. זאת בעצם איזושהי רשת שהתפקיד שלה זה לנהל את כל הרשתות האחרות ולדאוג שיהיה איזון למשל בין רשת המיקוד לרשת הגלאי. זאת אומרת שמצד אחד אני אצליח להתמקד לאורך זמן בגירויים באופן רצוני, אבל שאני גם אשים לב מה קורה מסביבי באותו זמן, שאני לא אהיה מנותקת לחלוטין מהסביבה. ובהנחה שרשת ניהול הקשב שלי עובדת כמו שצריך, אני מגיעה לאיזון הזה, אני יכולה לנהל את הקשב שלי בצורה טובה, אז אני יכולה לשמור אותו ממוקד לאורך זמן, אבל אני גם מודעת למה שקורה מסביבי, אוקיי? ואם רשת הניהול והבקרה, אם הרשת הזאת של ויסות הקשב, היא לא עובדת בצורה טובה, אז שתי הרשתות האלה יתחילו לעבוד בצורה לא מתואמת, ואז יכול להיות לי מצב של מישהו שהקשב שלו כל הזמן מוסך, הוא לא מצליח להישאר ממוקד לאורך זמן, כי רשת הגלה אצלו היא נורא נורא חזקה, או יכול להיות מצב הפוך, שרשת המיקוד עובדת נורא חזק, וזה בן אדם שהוא נורא טוב בלהתמקד בגירוי מסוים, אבל כשהוא מתמקד בגירוי מסוים, הוא שוכח מכל מה שקורה מסביבו, הוא לא שם לב לשום דבר אחר, זה גם לא מצב כל כך רצוי. אנחנו רוצים להגיע לאיזשהו סוג של איזון, אוקיי? עכשיו, מה שחשוב להבין לגבי קשב, זה שקשב הוא משאב מוגבל, וכמו שכתבתי לכם בשקף, במובן מסוים הוא גם משאב מתכלה, אוקיי? למה אני מתכוונת שהוא מוגבל והוא מתכלה? כשאני מחליטה להשקיע את הקשב שלי בגירוי מסוים, אני לא יכולה בו זמנית להשקיע אותו גם בגירויים אחרים. בסדר, המוח שלנו, בניגוד למה שאנשים חושבים, הוא לא כל כך טוב בחלוקת קשב, הוא לא כל כך טוב במה שנקרא מולטיטאסקינג. וברגע, כמו שאמרתי, ברגע שאני מחליטה להשקיע קשב בגירוי מסוים, קשה לי לשים לב גם לדברים אחרים בסביבה. אז במובן הזה הוא מוגבל, כשאני בוחרת לשים אותו במקום אחד, אני לא יכולה לשים אותו גם במקום אחר באותו זמן. ולמה אני אומרת שהוא גם משאב מתכלה? כי יכולת קשב היא יכולת שמאמצת את המוח שלנו, אני רק הרגע הראיתי לכם שבשביל ניהול קשב אני צריכה לפחות שלוש רשתות שלמות, זאת אומרת שכשאני מפעילה את הקשב שלי, אני מפעילה את המוח בצורה מאוד אינטנסיבית, וברגע שאני מפעילה את המוח בצורה מאוד אינטנסיבית, אני מפעילה את תאי המוח שלי בצורה מאוד אינטנסיבית, הם משקיעים הרבה מאוד אנרגיה בניהול הקשב,
ואנרגיה היא משאב מתכלה, ובאיזשהו שלב, אם אנחנו נשקיע את הקשב שלנו לאורך זמן, באיזשהו שלב האנרגיה תרד, וזה הרגע שבו כולנו מכירים את הרגע הזה, שאנחנו יושבים ועובדים נורא קשה, או מתרכזים במשהו, ופתאום אחרי איזה 40-45 דקות, אנחנו מרגישים שדי, אנחנו לא מסוגלים יותר, המוח כבר לא יכול להתרכז, אנחנו חייבים איזושהי הפסקה של כמה דקות, לעשות למוח איזה ריסטארט, ואז לחזור שוב פעם למשימה. אז זה, אלה בעצם הרגעים שבהם הקשב במרכאות הוא התקלה, בסדר? הייתה השקעה של הרבה אנרגיה, ועכשיו המוח צריך להתאושש, כדי שאפשר יהיה להתחיל את כל הסיפור הזה מחדש. אז עכשיו אתם מבינים יותר טוב איך עובד הקשב האנושי, ואני מקווה שאתם גם מבינים עד כמה המשאב הזה הוא משאב יקר, אנחנו כאילו מתייחסים לקשב שלנו כמשהו שהוא מובן מאליו, אבל צריך ממש לנהל אותו כמו שמנהלים את החשבון בנק שלנו, בסדר? להבין שכמו שאני משקיעה כסף בזהירות, גם את הקשב שלי אני צריכה להשקיע בזהירות, אני צריכה מאוד לשים לב לאן הוא הולך, ולשים לב שהוא לא בורח לי לכל מיני מקומות. וזה מביא אותי לנושא הבא, ותכף נגיע חזרה לחיק הטבע. אנחנו שואלים היום, האם הסביבה המודרנית היא סביבה תומכת קשב? זאת אומרת, האם הסביבה המודרנית שרובנו חיים בתוכה, היא סביבה שמייצרת את התנאים לניהול מיטבי של קשב? היא סביבה שמייצרת עבור המוח את האופציה להפעיל את רשתות הקשב בצורה הרמונית, ואני מקווה שרובנו נסכים שהתשובה לשאלה הזאת היא כנראה שלא. בסדר? העולם המודרני, אחת הבעיות שלו, יש לו הרבה יתרונות, אבל אחת הבעיות של העולם המודרני זה שהוא לא תומך ביכולות הקשב שלנו, אלא ההפך, אוקיי? אנחנו חיים בעולם שהוא עתיר גירויים, עתיר הסחות דעת, בסדר? בראש ובראשונה הטלפונים שלנו, שכל הזמן מצפצפים ורוטטים וגונבים את הקשב שלנו באופן אוטומטי, ולרובנו קשה לעמוד בפיתוי, כשהטלפון יצלצל, אנחנו ישר נלך לבדוק מה קורה שם, בסדר? אז הקשב שלנו כל הזמן נגנב על ידי הסחות דעת שמסביבנו. זה לגבי הטכנולוגיה, אבל אני רוצה היום להתייחס למשהו קצת אחר, וזה יותר הסביבה הפיזית שבה אנחנו חיים. אתם רואים פה תמונה, לא יודעת אם אתם מזהים, זה טיימס סקוואר בניו יורק, אחד המקומות הכי רועשים על פני אדמות, אני חושבת, רועשים לא רק מבחינת רעש באוזניים, גם מבחינה ויזואלית, כל השלטים שיש שם, והניאון וכו' וכו' וכו'. אני תמיד שאני נוסעת לניו יורק, אנחנו הולכים שם להסתובב בטיימס סקוואר, כי זה מקום נורא מרגש, ושם חנויות שוות, וכל התיאטראות באזור שם, שהולכים לראות את המיוזיקלס, אבל מה שתמיד קורה לי, כשאני נוסעת לשם ומסתובבת, זה שבהתחלה ככה זה נורא מרגש וכיף, ובאיזשהו שלב, לפחות אני באופן אישי, מרגישה שאני כבר לא יכולה יותר, שזה יותר מדי, שזה מציף אותי, ואני חייבת ללכת לאיזה מקום שקט בשביל להירגע מכל ההמולה. בסדר? איזושהי תחושה של הצפה חושית. לא צריך לנסוע לטיים סקוואר בשביל להגיע למצב הזה, אנחנו, שוב פעם, אנחנו חיים בסביבה עירונית, וגם אם אני חיה לא בניו יורק, אלא בהוד השרון, או במקרה שלי ברמת השרון, אני עדיין חיה בסביבה אורבנית שהיא מאוד רועשת, גם מבחינת צלילים, וגם מבחינה ויזואלית, כל הזמן יש רעשים של מכוניות, ותנועה של אנשים, וכולי, והדבר הזה מאוד מקשה על ניהול הקשב, אוקיי? זה בעצם יוצר איזשהו מצב שבו רשתות ניהול הקשב שלנו, אלה שאמורות לווסת את כל הרשתות האחרות, הן עובדות נורא נורא קשה, כי הן צריכות כל הזמן להילחם בשביל להחזיר את הקשב חזרה, כשהוא בורח החוצה לעומס המטורף שמסביבנו. וסביב הנושא הזה בעצם התפתחה תיאוריה, שמנסה להסביר למה כשאנחנו יוצאים לחיק הטבע, זה מאפשר למוח שלנו לעשות ריסטארט למערכות הקשב, אוקיי? למה הסביבה של חיק הטבע היא הרבה יותר מותאמת למערכות הקשב המוחיות מאשר הסביבה העירונית, שהיא לא סביבה טבעית בשבילנו, בסדר? סביבה די מלאכותית. החוקר שפיתח את התיאוריה הזאת זה חוקר שנקרא סטיבן קפלן, ויש לו ציטוט נורא נורא יפה, אני ממש קראתי את הציטוט הזה ואמרתי הוא קלה בול, ואתם רואים פה את הציטוט בשקף, ומה שסטיבן קפלן אמר, זה שרק בעולם המודרני, הפיצול בין מה שחשוב לבין מה שמעניין, הפך להיות קיצוני,
ולעיתים קרובות מדי, האדם המודרני צריך להתאמץ בשביל לעשות את מה שחשוב, ועודו מתמודד עם מסכות דעת מצד מה שמעניין, אוקיי? אז אנחנו יושבים, למשל בעבודה, ויש לנו המון המון דברים חשובים לעשות. אנחנו צריכים לכתוב איזה מסמך, או להכין תקציב, או לא משנה, מה שזה לא יהיה. ואנחנו יודעים שזה נורא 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 חשוב, אבל אין מה לעשות, זה לא הכי מעניין. ומצד שני, יש מסביב המון דברים אחרים שהם הרבה יותר מעניינים. יש אנשים אחרים שאנחנו רוצים לדבר איתם, יש את הטלפון שכל הזמן מקפיץ לנו הודעות וכו'. ואז המוח או הקשב כל הזמן, שוב, יש מין מלחמה כזאת של הקשב שלי רוצה ללכת אוטומטית למה שמעניין, ואני בכוח צריכה להחזיר אותו למה שחשוב. כי שוב פעם, בחיים המודרניים, מה שחשוב ומה שמעניין, זה לא אותו דבר, אוקיי? וסביב ההבנה הזאת, שהיא הבנה מאוד מאוד חשובה, סטיבן קפלן פיתח תיאוריה שנקראת The Attention Restoration Theory, או אם אני אתרגם את זה לעברית, תיאוריית שיקום הקשב. והתיאוריה הזו בעצם, כמו שאמרתי, מנסה להסביר למה הסביבה הטבעית, למה בחיק הטבע, המוח שלנו יכול לנהל את הקשב בצורה אופטימלית. ומה שסטיבן קפלן אומר זה את הדבר הבא. כשאנחנו יוצאים לחיק הטבע, יש איזשהו איזון מאוד מאוד טוב מבחינה חושית. זאת אומרת, מצד אחד, הסביבה של חיק הטבע היא סביבה מעניינת. יש שם המון דברים להסתכל עליהם, יש שם צורות מעניינות, יש שם צלילים מעניינים, יש שם ריחות מעניינים, אבל לא בצורה שמציפה אותנו, אלא באיזשהו מינון שהוא מאוד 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 מאוזן. וזה אומר שכשאני בחיק הטבע, אני יכולה להפנות קשב לכל מיני דברים באופן רצוני, ואין את המלחמה הזאת שהקשב שלי כל הזמן נגרר לכל מיני מקומות שאני לא רוצה שהוא ילך אליהם. ואז המלחמה הזאת נגמרת, המלחמה בין רשת המיקוד לבין רשת הגלאי קצת יורדת, הנוירונים שעובדים סביב כל העניין הזה יכולים קצת לנוח, אזורי ניהול הקשב במוח יכולים קצת לנוח, וממש מתרחש איזשהו תהליך של שיקום של רשתות הקשב, או איזשהו תהליך של התאוששות, זה נקרא restoration, איזשהו תהליך של התאוששות, ואז כשאני חוזרת מחיק הטבע, אני כאילו באה ממקום יותר טוב, יותר מאוזן, יותר מבוסט, וסטיבן קפלן קורא לזה קשב ללא מאמץ, אוקיי? אין פה את המלחמה הקשבית, אין פה את העומס גירויים שמציף אותי, אלא יש פה סביבה שמאפשרת למוח שלי קצת לנשום לרווחה. אני אגיד שסטיבן קפלן וחוקרים אחרים שעובדים סביב התיאוריה שלו, הם עושים את רוב המחקרים על יערות, בגלל זה הכותרת של השקף הזה, זה why is walking in the woods so good for you? כי רוב המחקרים נעשו על סביבות טבעיות של יער, שאתה יוצא ליער והולך לך בין העצים, קצת פחות מחקרים על סביבות טבעיות אחרות, אבל אני נוטה להאמין שגם סביבות טבעיות אחרות יש להם אותו אפקט, למשל הליכה בחוף הים או לצאת למדבר, זה גם קצת תלוי כנראה בהעדפה אישית, יש אנשים שיותר אוהבים את הירוק בעיניים, יש אנשים שמעדיפים ים, יש אנשים שמעדיפים נוף מדברי, אז זה יכול קצת להשתנות. עכשיו, קפלן בעצם אומר שבשביל לאפשר למערכות הקשביות של המוח שלנו להתאושש, אנחנו צריכים להיחשף לחוויות משקמות שיש להם ארבעה אלמנטים. הוא אומר, אלה בעצם ארבעה אלמנטים יסודיים שהם נותנים את האפקט של ההתאוששות. אז האלמנט הראשון זה להתנתק, אוקיי? זה להתנתק מכל מה שמטריד אותי, מכל מה שמעסיק אותי, וקצת להניח לזה, קצת לשחרר את זה, קצת לשכוח מזה, אוקיי? ובהחלט, כשאנחנו יוצאים לחיק הטבע, כולנו מרגישים את זה, זה איזושהי חוויה של התנתקות, כן? מהסביבה העירונית, מהמחשבות שמטרידות אותנו וכולי. ואני חושבת שלא במקרה באנגלית, כשאנשים אומרים שהם יוצאים לחופש, הם הרבה פעמים אומרים, I'm getting away, כן? יש ביטוי כזה באנגלית, אני יוצא לחופש, אני אומר לאנשים, I'm getting away, שמה זה אומר to get away? זה ממש לברוח, אוקיי? אז צריך פה איזשהו אלמנט של ניתוק מהמוכר והידוע. זה אלמנט אחד. האלמנט השני זה אלמנט של השתאות, אוקיי? השתאות, שאני בעצם נתקלת באיזושהי סביבה שממש
מפעימה אותי, כן? שגורמת לי להשתאות, והרבה פעמים באמת שאנחנו יוצאים לחיק הטבע ואנחנו נחשפים לנופים מאוד מאוד יפים ודרמטיים, זה ממש גורם לנו למין חוויה כזאת של פליאה. שמתי לכם פה תמונה, שאני גאה להגיד שאני צילמתי אותה במו ידיי, של הגרנד קניון בארצות הברית, ולמה שמתי דווקא את התמונה הזאת? כי אני ממש זוכרת, כשאני נסעתי לגרנד קניון, אני לא חושבת שזה היה הפעם הראשונה, הפעם הראשונה הייתה כשהייתי ילדה קטנה, ולא זכרתי מזה הרבה, אבל כשהגעתי לשם כאישה בוגרת, הייתי בת 20 ומשהו, וכשמגיעים לשם, אז מגיעים, חונים שם במין מגרש חניה קטן, בהתחלה לא רואים שום דבר, ואז הולכים, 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 ופתאום מגיעים ככה לשוליים של המצוק, ונגלה הנוף המהמם הזה, ואני ממש זוכרת שהלכתי והלכתי והלכתי, והדבר הזה נגלה לעיניי, וממש נעצרה לי הנשימה, מרוב שאתה מסתכל ואתה אומר, וואו, הדבר הזה הוא כל כך יפה, זה פשוט לא אמיתי, אוקיי? וזה בדיוק העניין של ההשתאות שחיק הטבע מעורר בנו, וגם התחושה הזאת שאנחנו חלק ממשהו שהוא הרבה יותר גדול מאיתנו, כן? אומרים שכשאסטרונאוטים טסים לחלל בפעם הראשונה ומסתכלים על כדור הארץ מבחוץ, יש לזה אפקט דומה. אז האפקט הזה של השתאות, שאנחנו בהחלט מקבלים אותו בחיק הטבע. האלמנט השלישי זה תחושה של שלמות, ופה שוב אנחנו מדברים קצת על החוויה החושית שוב פעם, שכשאנחנו יוצאים לחיק הטבע, הדברים שם הם נורא מאוזנים, הם נורא מתאימים אחד לשני, הם נורא מאורגנים בצורה יפה, ושוב פעם, אני לא במקרה שמתי פה גן יפני, כי גן יפני בדיוק ככה תופס את המהות של העניין הזה של להרגיש שלמות. אתה יוצא לגן יפני, הוא בדרך כלל קטן, גנים יפנים הם לא ענקיים, הם קטנים, אבל הם מהונדסים בצורה כזאת שאתה ממש מרגיש כאילו שנכנסת לאיזשהו עולם אחר, והכל שם נורא מדויק ונורא מתאים, זה העקרונות האלה של הפנג שווי וכולי, וזה ממש נותן לך הרגשה שאתה נמצא בתוך איזשהו עולם, בתוך איזושהי סביבה שמכילה את עצמה, כן, נותן לך הרגשה של שלמות. האלמנט האחרון זה האלמנט של למצוא משמעות. משמעות זה משהו שמאוד חשוב לנו כבני אדם בחיים, לדעת שאנחנו עושים דברים כי יש להם איזושהי סיבה, ובדרך כלל כשאנשים יוצאים לחיק הטבע, יש להם איזושהי סיבה. הם יוצאים לחיק הטבע בשביל לחפש משמעות, אז חלק מהאנשים יוצאים לחיק הטבע בשביל לעשות ספורט, חלק מהאנשים יוצאים לחיק הטבע בשביל לצוד, חלק מהאנשים יוצאים לחיק הטבע בשביל לגדל מזון או פרחים, כן, חיק הטבע זה גם הגינה שיש לנו מחוץ לבית, לא צריך לנסוע עד הגרנד קניון, וחלק מהאנשים יוצאים לחיק הטבע בשביל לנוח ולהשתחרר וכולי, אבל תמיד יש איזושהי סיבה טובה, זה לא באיזשהו אופן אקראי התגלגלתי לשם, אלא אני בדרך כלל מגיע לשם מתוך איזושהי מטרה, מתוך איזושהי משמעות, וכשאנחנו לוקחים את ארבעת האלמנטים האלה, כן, ניתוק, השתאות, תחושה של שלמות, תחושה של משמעות, זה מה שחיק הטבע נותן לנו ברמה הפסיכולוגית וברמה המוחית. חשוב לי לציין שאפשר לקבל את הדבר הזה גם מחוויות אחרות. למשל, סטיבן קפלן מדבר גם על תרגול של מדיטציה, כחוויה שנותנת לי את האלמנטים האלה. יש עוד המון המון דברים אחרים שאפשר לעשות, אבל זה לא משהו שהוא בהכרח ייחודי רק לשהייה בחיק הטבע, אבל זה משהו שקיים שם, זה גם מאוד זמין לנו. שוב פעם, בשביל לצאת לחיק הטבע, כל מה שצריך לעשות זה לפתוח את הדלת וללכת החוצה, אוקיי? אז חשוב לי שוב פעם להדגיש, גם יש פה מישהו ששאלה את זה בצ'אט, אז אני כבר אגיד את זה, כי במילה התכנתי להגיד את זה. כשאני אומרת חיק הטבע, לא צריך לנסוע לגרנד קניון, לא צריך לנסוע לאלסקה, לא צריך לנסוע לגרינלנד, מקומות המהממים האלה. חיק הטבע זה גם הגינה שיש לי בבית, או הפארק הציבורי שיש לי ליד הבית, או איזה שטח פתוח, או איזה שמורת טבע קטנה, זה good enough. בסדר? זה good enough. אז אין תירוצים. אוקיי. עכשיו, בשביל לסגור את הנושא הזה של הקשב, כמעט לסגור את הנושא הזה של הקשב, אני רוצה לספר לכם על מחקר אחד או שניים, שממש בדק האם כששולחים אנשים לחיק הטבע, הם חוזרים משם עם יכולות קשב משופרות, ואני מראה לכם פה בעצם ניסוי שעשה חוקר בשם ברמן משנת 2012, והוא בעצם הביא למעבדה שלו נבדקים בריאים, הוא עשה שני ניסויים, אני אתאר לכם בעיקר את הניסוי הראשון, הוא הביא למעבדה שלו נבדקים, אנשים בריאים לחלוטין,
והוא נתן להם לעשות משימה קוגניטיבית קשה במיוחד, כשהמטרה הייתה לעייף את מערכות הקשב שלהם. בסדר? להביא אותם למצב שיכולות הקשב יורדות, ואחרי שהוא עייף אותם מבחינה קשבית, הוא חילק אותם לשתי קבוצות, קבוצה אחת יצאה לטיול בפארק, והקבוצה השנייה יצאה לטייל ברחוב עירוני סואן. המחקר הזה נעשה במישיגן, בארצות הברית. אני רק אראה לכם, כדי שתבינו לאן הם הלכו, אז הקבוצה שיצאה לחיק הטבע, הם הלכו לטייל בפארק העירוני של אן ארבר, זה העיר שבה נעשה המחקר במישיגן. זה פארק מאוד יפה, קצת מזכיר את פארק הירקון, מבחינת הסטייל שלו. והקבוצה השנייה, הם פשוט עשו טיול ברחוב הראשי של אן ארבר, אתם רואים, זה עיר די נחמדה, אבל זה בכל זאת רחוב סואן. ואז הם בעצם חזרו למעבדה, והוא בדק את היכולות הקוגניטיביות שלהם. הוא נתן להם כל מיני מטלות, והוא בעצם הראה שאותם נבדקים שטיילו בפארק, התפקוד הקוגניטיבי שלהם היה יותר טוב מהנבדקים שיצאו לטייל ברחוב עירוני סואן. עכשיו, חשוב לי להדגיש שבשביל לנטרל פה את האלמנט של הפעילות הגופנית, הוא דאג שהם הולכים בדיוק את אותו מרחק, באותו קצב, היו להם כאלה שעונים שמדדו כמה הם הלכו ואיזה דופק היה להם, אז זה לא עניין של הפעילות הגופנית, זה לא שאלה שיצאו לפארק יותר התאמצו מבחינה גופנית וכולי, כי גם פעילות גופנית משפיעה על קשב, אלא זה פה נטו היה הסביבה שאליהם נחשפו, כן? הסביבה הטבעית עשתה איזשהו שיקום קשבי, הליכה ברחוב העירוני לא עזרה לשיקום הזה, ולכן כשהם חזרו למעבדה, התפקוד הקשבי שלהם לא השתפר, בסדר? זה ניסוי אחד מעניין שנעשה. אני אדלג על החלק השני שלו, הוא קצת פחות מעניין, כי אני רוצה לספר לכם שכמה שנים אחרי זה, ברמן עשה שוב פעם את אותו ניסוי, אבל הפעם הוא בדק אנשים עם דיכאון. הוא הביא למעבדה אנשים שסבלו מדיכאון, דיכאון מאובחן, זאת אומרת, היו אצל פסיכיאטר, קיבלו הבחנה רשמית של, שיש להם דיכאון קליני. אז הם הגיעו למעבדה, נתן להם שאלון מצב רוח, נתן להם משימה קוגניטיבית קשה, שוב פעם בשביל לעייף מערכות הקשב שלהם, שלח אותם שוב פעם להסתובב בחוץ, חצי מהם הלכו לטייל בפארק, חצי מהם הלכו לטייל ברחוב עירוני סואן, ואחרי זה הם חזרו למעבדה, ושוב פעם בדק להם את מצב הרוח, בדק להם את היכולות הקוגניטיביות, והראה שאותם אנשים שהלכו בסביבה הטבעית, אלה שהלכו לטייל שם בפארק, חזרו גם במצב רוח יותר טוב, וגם מבחינה קשבית, התפקוד שלהם יותר טוב. עכשיו, המצב רוח הוא ברור, כולנו יודעים למה צריך לשפר לאנשים בדיכאון את מצב הרוח. מה שאני עוד רוצה להגיד לכם זה שכשאנשים סובלים מדיכאון, גם יכולות הקשב שלהם נפגעות. זה לא הרבה אנשים יודעים, אבל דיכאון זה מצב שמאופיין גם בפגיעה קשבית. אנשים עם דיכאון מאוד קשה להם להתרכז, מאוד קשה להם ללמוד. ומה שברמן מראה זה שיש פה איזושהי התערבות פשוטה יחסית, אתה בסך הכל שולח אנשים ללכת בחוץ איזה 45 דקות, וזה גם משפר להם את מצב הרוח, וגם עוזר לתפקוד הקוגניטיבי שלהם, גם אם הם סובלים מדיכאון קליני. עכשיו רק, לא ננפח את זה, בסדר? זה לא שהם חזרו ולא היה להם דיכאון יותר, זה עדיין אנשים שסובלים מדיכאון, אבל בכל זאת לפחות לאיזשהו פרק זמן, אחרי שהם חזרו מחיק הטבע, היה שיפור, אוקיי? ועכשיו אנחנו נחשוב, אם נמליץ לאנשים בדיכאון להכניס את זה כהרגל, להקפיד כל יום לצאת איזה חצי שעה, שעה להסתובב בחיק הטבע, יכול להיות שלאורך זמן יש פה איזשהו אפקט מצטבר, שבאמת יכול לעשות איזשהו שינוי משמעותי. דרך אגב, אני אגיד לכם שמה שהוא עשה, אתם רואים פה באמצע כתוב שהוא גם עשה להם התרמה למחשבות שליליות, לפני שהוא שלח אותם להסתובב החוצה, הוא עשה להם דבר לא כל כך יפה, הוא ביקש מהם לחשוב על כל מיני דברים רעים בחיים שלהם, שזה משהו שאנשים בדיכאון גם ככה עושים, והוא הראה שאפילו כשגורמים להם לחשוב מחשבות שליליות, זה שהם יוצאים החוצה לחיק הטבע, זה לא מונע מחיק הטבע לשפר את המצב, בסדר? אז זה מחקר מעניין. והמחקר האחרון בהקשר הזה של יכולות קשב, זה מחקר שנעשה במעבדה, מחקר EEG, אוקיי? שרצה לבדוק מה קורה לפעילות המוחית כשאנשים נחשפים לגירויים טבעיים, כי ברמן הוא לא בדק את המוח, הוא רק בדק התנהגות. אז פה לקחו אנשים, חיברו אותם למכשיר שנקרא EEG, שזה מכשיר, זה מין כובע כזה עם אלקטרודות, מחברים אותו לקרקפת, והוא מודד פעילות חשמלית מהמוח.
וכשאני מסתכלת, אני מקבלת מין גלים חשמליים כאלה, ואני יכולה לראות מה קורה במוח. את הגלים החשמליים האלה אפשר לחלק לכל מיני סוגים. מה שמעניין במחקר הזה, זה גלים חשמליים שנקראים גלי אלפא. זה מה שסימנתי לכם פה בריבוע אדום. למה זה כך מעניין אותנו? כי גלי אלפא, כשהם נוצרים אצלנו במוח, זה מייצג מצב של רוגע. כשאנשים עושים כל מיני דברים להוריד סטרס, גלי אלפא במוח שלהם עולים. למשל, כשאנשים עושים מדיטציה, המוח שלהם מתחיל לייצר גלי אלפא. כשאנשים עושים דמיון מודרך, המוח שלהם מייצר גלי אלפא. כשאנשים סתם יושבים ועושים הרפאיה בעיניים עצומות, המוח שלהם מייצר גלי אלפא, זה בעצם איזשהו מצב רצוי. אז לקחו אנשים, חיברו אותם ל-EEG, והראו להם כל מיני גירויים ויזואליים שמאוד מאוד דומים לגירויים שאנחנו ניתקל בהם בחק הטבע, בסדר? דוגמאות שאתם רואים פה. לעומת קבוצת ביקורת שראו גירויים אחרים שלא מזכירים את הגירויים שאנחנו ניתקל בהם בחק הטבע, והראו שאותם אנשים שנחשפו לגירויים הטבעיים, פעילות האלפא אצלם במוח בעצם עלתה. זאת אומרת שעצם זה שהם ראו גירויים שהזכירו להם את חק הטבע, זה כבר אפשר למוח להתחיל להיכנס לאיזשהו מצב של רגיעה. זהו, אז עד כאן בעצם הנושא של קשב, אני מקווה שהצלחתי לשכנע אתכם שלצאת לחק הטבע עושה לנו טוב מבחינה קוגניטיבית, ועכשיו בקצרה, בדיוק נשאר לי מספיק זמן לדבר על שני הנושאים הבאים שהבטחתי לכם, קודם כל הנושא של הקשר בין חק הטבע לויסות סטרס, אוקיי? אני לא צריכה להסביר לכם מה זה סטרס, אני חושב שכולנו יודעים מה זה סטרס, ובעיקר בחצי שנה האחרונה, גם אנשים שהם בדרך כלל לא בסטרס, למדו להכיר אותו מקרוב. אני לא אכנס לכל העולם של סטרס והשפעות שלו על המוח, כי אין לנו זמן, אבל אני כן יכולה להגיד לכם שסטרס זה אחד הדברים הכי לא טובים למוח האנושי. כשאנחנו חיים ברמות ממושכות של סטרס, זה פוגע במוח ברמה הפיזית, בסדר? זה מקצר את תוחלת החיים של נוירונים, זה גורם להפרשה של כל מיני חומרים שלא עושים טוב למוח שלנו, ובהתאם, גם ברמה הפסיכולוגית, זה פוגע בתפקוד שלנו בכל הרמות, החברתית והרגשית והקוגניטיבית, בטח ברמה הגופנית, ולכן אנחנו בתוך העולם המודרני, רווי הסטרס, צריכים ממש באופן מודע ומכוון לעשות דברים שעוזרים לנו לווסת סטרס, ומסתבר שאחד הדברים האלה זה יציאה לחק הטבע. אוקיי, כשאנחנו יוצאים לחק הטבע, אנחנו נרגעים. אנשים חוזרים מטיולים, בדרך כלל, הם יותר רגועים, יורד להם הלחץ דם, יורד להם הדופק, גם מבחינה פסיכולוגית הם מרגישים יותר טוב וכולי. ופה אני מראה לכם מחקר שיצא לפני כמה שנים, שרצה לבדוק האם אחרי שחושפים אנשים באופן מכוון לסטרס, כשמראים להם תמונות של טבע, זה עוזר להם להתאושש, אוקיי? עכשיו פה שוב פעם, זה היה מחקר שבדק סטרס לא ברמה של המוח, אלא יותר ברמה הגופנית. אני אסביר לכם ממש בקצרה באיזה מדד הם השתמשו, ואז אני אספר לכם מה הם עשו באופן כללי במחקר. הם השתמשו במדד שנקרא שונות בקצב הלב, או HRV באנגלית, כמדד להתאוששות מסטרס, אוקיי? עכשיו אני אסביר. הלב שלנו פועם, ומן הסתם בין פעימה לפעימה יש איזשהו, פרק זמן שעובר, בסדר? פעימה, פרק זמן, עוד פעימה, פרק זמן, עוד פעימה, וכו' וכו' וכו'. כשאנחנו רגועים, המרחק בין כל שתי פעימות משתנה. זאת אומרת, יש שונות גבוהה בקצב של הפעימות. זה בדרך כלל מאפיין מצב של רגיעה. כשאנחנו נכנסים לסטרס, השונות הזאת יורדת, והפעימות של הלב הופכות להיות הרבה יותר סדירות מבחינת חלוקת הזמנים. המרחק בין פעימה לפעימה נהיה הרבה יותר אחיד. אז אם אני כחוקרת בודקת את המדד הזה, את השונות בקצב הלב, זה יכול להגיד לי בצורה מאוד מאוד מדויקת, האם בן אדם הוא כן בסטרס או לא בסטרס, לפי השונות. אם השונות היא גבוהה, הוא רגוע, ככל שהשונות יורדת, ככה הוא יותר בסטרס. זה מדד מאוד מאמן, וגם מאוד פשוט למדוד אותו, כל מה שצריך לעשות זה לחבר בן אדם לאיזשהו מד דופק. אז מה עשו במחקר הזה? לקחו אנשים וחשפו אותם באופן מכוון לסטרס. עכשיו איך עושים את זה? עשו להם מה שנקרא מבחן של סטרס חברתי, שאתה לוקח אנשים, ואתה אומר להם, אתם עכשיו, בעוד רגע, אתם תיכנסו לחדר,
בחדר הזה יושבים איזה 4-5 אנשים, ואתם צריכים במשך 5 דקות לדבר על נושא מסוים. עכשיו, אתה עושה את זה לבן אדם בלי הכנה, אתה לא אומר לו מראש שזה מה שהולך לקרות, ועבור רוב האנשים, בעיקר אנשים שאין להם ניסיון בלדבר מול קהל, הדבר הזה יוצר סטרס מטורף, בסדר? פתאום אומרים לך, מיד אתה נכנס לחדר, יושבים שם אנשים, אתה הולך לתת שם איזה נאום של 5 דקות, אנשים נכנסים לסטרס ממש ממש משמעותי, וגם לא עוזרים להם, כי ברגע שהם נכנסים לחדר ומתחילים לדבר, האנשים שמקשיבים להם בכוונה יושבים כזה עם פנים נורא חמורות וככה מצקצקים בלשון ונענים בראש, ממש כאילו מטריפים אותם. ואז שהדבר הזה נגמר, אם אתם בודקים להם את קצב הלב, אתם רואים שהם בסטרס מטורף, השונות היא גבוהה מאוד. ומה שעשו במחקר הזה, זה אחרי ההתעללות הקטנה הזאת, לקחו אותם ופשוט הראו להם תמונות. חצי מהאנשים ראו תמונות של חיק הטבע, כמו שאתם רואים למעלה, A ו-B, וחצי מהאנשים ראו תמונות עירוניות, כמו שאתם רואים למטה, C ו-D, ושלא במפתיע מכל מה שאמרתי עד עכשיו, האנשים שנחשפו לתמונות של חיק הטבע, ההתאוששות שלהם מהסטרס הייתה הרבה יותר מהירה, זאת אומרת, השונות של קצב הלב שלהם עלתה הרבה יותר מהר. בסדר? אז לפחות ברמה הגופנית, אנחנו מניחים שגם ברמה המוחית, ההתאוששות מסטרס היא הרבה יותר טובה כשאנחנו בחיק הטבע. אנחנו עוד לא יודעים בדיוק למה זה קורה, מה המנגנון. אז שוב פעם, אפשר להגיד שאולי זה גם קשור לנושא הקשבי, כי ברגע שהקשב שלנו מתאזן, באופן כללי זה גורם לנו להיות פחות בסטרס, אבל יכול להיות שיש גם הסברים אחרים, אולי חומרים שאנחנו נחשפים אליהם כשאנחנו יוצאים לחיק הטבע וכולי. אנחנו יודעים למשל שגזעים של עצים מפרישים כל מיני שמנים, שבשביל העצים הם עוזרים לדחות מזיקים, בשבילנו כבני אדם, השמנים האלה כנראה ממש עובדים כמין חומר מרגיע, כשאנחנו מריחים את זה. בסדר? זה למשל הסבר אפשרי. זה ככה הנושא של חשיפה לטבע וויסות סטרס. והנושא האחרון, שאני אדבר עליו בקצרה, כמו שהבטחתי לכם, זה קצת הנושא של החיידקים. אוקיי? אז קודם כל צריך לשאול מה הקשר בין חיידקים לבין מערכת העצבים והמוח, ויש קשר כזה, זה קשר שחוקרים אותו קצת פחות מ-10 שנים, ומסתבר, שוב פעם, אני לא אכנס לפרטים כי אין לי זמן, זה נושא להרצאה שלמה, אבל מסתבר שיש איזשהו קשר בין חיידקי המעיים שלנו לבין מערכת העצבים והמוח, וההרכב של חיידקי המעיים יכול להשפיע על תפקוד המוח. עד כמה שזה נשמע מוזר, ולכן יש קשר בין ההרכב של חיידקי המעיים גם לתפקוד הפסיכולוגי שלנו. אז יש כבר מחקרים שמראים שההרכב של חיידקי מעיים משפיע על תפקוד קוגנטיבי, משפיע על תפקוד רגשי, משפיע על הסיכון לפתח כל מיני מחלות שקשורות למוח, פרקינסון, אלצהיימר ועוד כל מיני דברים. אוקיי? אז הקשר הזה הוא קיים, וכמו שאמרת לכם, כבר חוקרים אותו משהו כמו 10 שנים. ואנחנו מבינים היום שחלק מהחיידקים שמסתובבים אצלנו במעיים, זה חיידקים שאנחנו מקבלים אותם מתוך זה שאנחנו יוצאים החוצה ומתלכלכים באדמה. ואני רוצה לשים פה ככה את הזרקור על חיידק אחד ספציפי, שנקרא מיקובקטריום וקאי, השם לא כזה חשוב, זה חיידק שבאופן טבעי נמצא באדמה, והוא גם קיים אצלנו במעיים, והוא נחשב למה שנקרא במרכאות חיידק טוב. זאת אומרת, חיידק שכשהוא במעיים שלנו, הוא תומך גם מבחינה גופנית, בדרך כלל תומך בבריאות הגופנית שלנו, ומסתבר שגם תומך בתפקוד המוח. איך עלו על הדבר הזה? זה התחיל לפני די הרבה שנים, דווקא ממחקרים על אנשים חולי סרטן. היו איזה שהם עדויות שהחיידק הזה משפר את התפקוד של מערכת החיסון. אז לקחו אנשים שחלו בסרטן, אני לא זוכרת מאיזה סוג, אבל איזשהו סוג של סרטן, וחשפו אותם באופן מכוון לתמצית של החיידק הזה, בשביל לראות אם זה יתמוך בתפקוד של מערכת החיסון, וזה יעזור להם לחיות יותר שנים עם הסרטן. כמובן בהשוואה לקבוצת ביקורת שקיבלו פלסבו. ואז בדקו כמה שנים האנשים האלה חיו עם הסרטן. עכשיו, לצערם של החוקרים, לא היה הבדל מבחינת תוחלת החיים בין אנשים שקיבלו את הפלסבו לאנשים שנחשפו לחיידק הזה, זאת אומרת, הוא לא הצליח להאריך את תוחלת החיים שלהם עם הסרטן, אבל הוא הצליח לשפר את איכות החיים. באותם שנים שהם חיו,
האנשים שנחשפו לחיידק דיווחו על זה שמצב הרוח שלהם יותר טוב, איכות החיים שלהם יותר טובה, הם סובלים פחות מכאבים, הם פחות מדוכאים, יותר קל להם להתמודד עם המחלה. ואחרי זה כשבדקו, גילו שבעצם החיידק הזה, חלק מההשפעות שלו זה למשל שהוא מעלה רמות של סרוטונין בתוך המוח, סרוטונין זה חומר כימי במוח שמשפר מצב רוח, ואז הבינו שלמרות שהחיידק הזה כנראה אי אפשר להשתמש בו בשביל לרפא סרטן, או להאריך את תוחלת החיים של אנשים עם סרטן, הוא בהחלט חיידק שיכול לתמוך בנו מבחינה פסיכולוגית. עכשיו, אנחנו לא צריכים לעשות שום דבר מיוחד בשביל לקבל את החיידק הזה, מעבר לצאת החוצה, לשים את הידיים בקרקע וקצת להתלכלך. וזה מוביל אותי להיפותזה שנקראת היפותזת ההיגיינה, או היפותזת ה-old friends, וההיפותזה הזאת אומרת שפעם היינו הרבה יותר מחוברים לטבע, היינו מבלים הרבה יותר זמן בחוץ, והרבה מאיתנו גם עסקו בכל מיני דברים שהכריחו אותנו להתלכלך באדמה, בין אם זה חקלאות, כי היינו צריכים לגדל מזון, בין אם זה עוד לפני זה כשהיינו לקטים ציידים, והיינו צריכים לצאת וללקט מהעצים ומהשיחים, או פעם כשהיינו ילדים, ועוד ילדים היו יוצאים החוצה לשחק בחצר, ועושים קובות מבוץ ומתלכלכים, וחלק מהבוץ היה נכנס להם לתוך הפה, וחלק מהחיידקים היו עוברים דרך האור כשהם היו מתלכלכים וכו'. היום אנחנו חיים הרבה יותר סטרילים והרבה יותר נקיים. כמות הפעמים שאנחנו דוחפים את הידיים שלנו לתוך הקרקע היא הרבה יותר נמוכה ממה שהיה פעם, וזה נכון גם לגבי ילדים שחיים היום בסביבות הרבה יותר נקיות. וההיפותזה הזאת, היפותזת ההיגיינה, ה-old friends, אומרת שאנחנו בעצם כבר לא מקבלים באופן טבעי את החיידקים הטובים שאמורים להיכנס לגוף שלנו, אלה ה-old friends, החברים הישנים שעזבו אותנו, או יותר נכון, אנחנו עזבנו אותם. ובגלל שאנחנו חיים בעולם כל כך נקי, אז ההרכב של החיידקים בתוך הגוף שלנו הוא לא כל כך אופטימלי, וזה יכול למשל להסביר, גם תופעות כמו זה שבעולם המודרני יש שם אחוזים די גבוהים של הפרעות של חרדה ודיכאון, שזה הפרעות מצב רוח. וגם את הנושא של ילדים שהיום רואים עלייה בשיעור של דברים כמו אסתמות ואלרגיות, וחלק מהטענה זה בגלל שילדים הם פשוט נקיים מדי, ומערכת החיסון לא לומדת להתמודד עם כל מיני דברים שנכנסים יחד עם הלכלוך, ואז היא קצת יותר רגישה, אוקיי? ויש מחקרים שמראים שילדים שגדלים בסביבות כפריות, הם הרבה פחות בסיכון לפתח למשל אלרגיות ואסתמות וכל מיני מחלות של מערכת העיכול, לעומת ילדים שגדלים בסביבות עירוניות ויש להם פחות מגע עם הטבע ופחות הזדמנויות להתלכלך. אז מה שאני בעצם אומרת זה גם בשבילכם שמדי פעם תצאו החוצה ותתלכלכו קצת בבוץ, זה בסדר. ואם הילדים או הנכדים שלכם חוזרים הביתה אחרי שהם נמרחו בבוץ, אל תכעסו עליהם, זה טוב, בסדר? הם הלכו לפגוש את החברים הישנים שלהם, בסדר? כמובן שלא צריך ללכת לקיצוניות השנייה ולהתחיל להתפלש בזבל, זה גם לא טוב, אבל צריך קצת לחזור לאיזה common sense ולא לנסות שהכל יהיה נורא סטרילי. אני כל הזמן רואה שבגינות ציבוריות לאט לאט מעלימים את ארגזי החול, ובמקום ארגזי חול שמים שם כאלה צמיגים שריסקו אותם מגומי. עכשיו אני יודעת שעם ארגזי חול יש בעיה, בגלל שחתולים מחרבנים שם, וזה יכול להביא מחלות וכו' וכו', אבל שוב פעם, בואו נאפשר לילדים קצת להישאר במגע עם הלכלוך בצורה הגיונית, כדי שהם יוכלו באמת ככה לקבל את החיידקים הטובים שהם צריכים. וזה מוביל אותי בעצם למסר האחרון שבמובן מסוים כבר הגעתי אליו, וזה שאני חושבת שכל אחד מאיתנו צריך למצוא מחדש את הטבע, או לגלות מחדש את הטבע, לא מאיזה מקום היפי או רוחניקי, אלא ממקום מאוד ביולוגי ופיזי, שמבין שזה מה שהמוח שלנו צריך, בסדר? המוח שלנו יש לו איזשהו צורך ביולוגי להיות בחוץ, לראות ירוק, לראות ים, לראות מדבר, לא משנה איזה סביבה טבעית שעושה לכם את זה, כי זה תומך בנו, בסדר? מבחינת קשבית ומבחינת מצב רוח ומבחינת הבריאות שלנו. אתם מזהים את התמונה הזאת? יודעים מה זה המקום הזה? אני מקווה שכן. אם אני יודעת, בטח אתם חייבים לדעת מה זה.
כן, עושים לי כן. זה הפארק האקולוגי בהוד השרון. מקום מקסים בעיניי. אתם חיים בהוד השרון, אני חושבת שמכל נקודה בהוד השרון לא צריך לקחת יותר מ-10 דקות רבע שעה להגיע לשם. ואני באמת ככה מזמינה אתכם לחשוב אחרי ההרצאה הזאת, איפה הנקודה הטבעית שהכי קרובה אליכם, ואיך אתם מתחילים להכניס לתוך החיים שלכם את ההרגל הזה של באמת לצאת לשם פעם, פעמיים, שלוש בשבוע, קצת לשבת, קצת להסתכל מסביב, קצת ליהנות מהטבע. אם אתם יכולים תוך כדי זה גם לעשות פעילות גופנית, בכלל טוב, כן, השילוב של להיות בחיק הטבע יחד עם פעילות גופנית זה שילוב מנצח. וככה לזרוק את התירוצים של אין לי זמן, ואני עסוק מדי, וקר בחוץ, או חם בחוץ, או עבדתי כל היום ועכשיו אני עייף, ולעשות את זה מתוך הבנה שהרבע שעה או 20 דקות האלה שאתם תצאו החוצה, עושה למוח שלכם שירות גדול. ואם תקפידו לעשות את זה כהרגל, באופן מסודר, אז לאורך זמן יש פה אפקטים, מצטברים, אז אם ככה מזמינה אתכם לאמץ את הדבר הזה לתוך החיים, שוב, ברוב המקרים זה לא עולה כסף, ולשמחתנו, למרות שאנחנו חיים בגוש דן, יש פה הרבה ריאות ירוקות, אז כל אחד, אני מקווה, יש לו איזושהי ריאה ירוקה כזאת באזור המגורים שלו, ושוב, אנשים שגרים פה בבתים פרטיים, גם לצאת לגינה, זה ממש good enough, לא צריך לבלות שם שעות, בסדר? אמרתי, 20 דקות, חצי שעה, 45 דקות אם יש לכם את הזמן, פעמיים שלוש בשבוע, זה ממש ממש מספיק, וזה חשוב, זה חשוב כמו לעשות פעילות גופנית, זה חשוב כמו לאכול בריא, זה חשוב כמו לישון טוב בלילה, זה פשוט עוד אחד מתוך הדברים המאוד בסיסיים שאנחנו שכחנו שהמוח שלנו צריך. בסדר? אז בואו נזכר מחדש, וזה גם כיף, זה גם כיף, אז למה לא? אוקיי, אז פה יש לכם קישורים לכל המקומות שבהם אתם יכולים למצוא אותנו באינטרנט, אז יש לנו עמוד פייסבוק, ויש לנו ערוץ ביוטיוב, ויש לנו אתר אינטרנט. כל מה שאתם צריכים לעשות זה להיכנס לגוגל ולחפש, אני אכתוב לכם בצ'אט. רגע. פשוט תיכנסו לגוגל ותחפשו מרכז סגול למוח ותודעה. בסדר? כתבתי לכם בצ'אט, מרכז סגול למוח ותודעה, זה השם המלא שלנו, וזה יביא אתכם לכל הערוצים הדיגיטליים שלנו, ושם אתם תוכלו למצוא עוד המון המון הרצאות מוקלטות ופודקאסטים, והרבה דברים שעשינו, הכל פתוח כמובן בחינם, בעברית, מונגש, בשפה בהירה, אין צורך בידע קודם על המוח, ממש ככה עשינו את זה בשבילכם, מה שנקרא, אז תנצלו את זה, במשפט סוד פולני, אבל לא נורא. זהו, אני יוצאת מהשיתוף כדי שאני אוכל לראות אתכם. בסדר, ואני מסתכלת רגע בצ'אט, כי כתבו לי שאלות. אז שואלים אותי מה לגבי שיקום הקשב בסביבה כגון פארק או גינה, אז אני עניתי על השאלה הזאת, גם פארק או גינה זה good enough, בסדר? כמו שאמרתי, לא צריך לנסוע לגרנד קניון, למרות שאם יוצא לכם פעם אחת בחיים לפחות תיסעו לגרנד קניון, חבל להפסיד את זה. מבקשים אני להגיד שוב פעם את השם של החוקרים שהזכרתי, אז התיאוריה של השיקום הקשבי זה חוקר בשם סטיבן קפלן, אכתוב לכם בצ'אט, סטיבן קפלן, והחוקר השני שהראיתי לכם את המחקרים שהוא עשה עם הדיכאון וכולי, זה חוקר בשם ברמן, תסלחו לי אני לא זוכר את השם הפרטי שלו, חוקר בשם ברמן. שואלים אותי האם בעצם בימים עמוסים או גשומים מספיק להסתכל על תמונות טבע כדי להרגיש מעט יותר טוב, אז מהמחקרים שתיארתי לכם, כן, גם כשאנחנו מסתכלים על תמונות של טבע, יש אפקט, אבל, ואני רוצה להגיד אבל חשוב, זה לא כמו ממש להיות בחוץ, בסדר? כי כשאנחנו בחוץ זה לא רק התמונה, זה גם הצלילים שאנחנו שומעים, וזה הריחות שאנחנו מריחים, וכמו שאמרתי, זה הלכלוך שנדבק אלינו, אז אני לא חושבת שלהסתכל בתמונות זה תחליף שהוא ב-100%, אבל אם אין ברירה, אז עדיף על כלום. דרך אגב, מבחינתי, ימים קשומים זה לא תירוץ לא לצאת החוצה. אפשר גם להירטב מהגשם ואחרי זה לחזור הביתה ולהתייבש, הכל בסדר. ועוד שואלים אותי, האם זה משנה אם כשיוצאים לחיק הטבע מתמקדים רק בטבע או עושים משהו אחר תוך כדי? אז
תראו, לטובת הקשב, להיות בחקדה ולעשות משהו אחר תוך כדי, זה קצת מפספס את המטרה. אז אני אומרת, בואו, לפחות חלק מהזמן כשיוצאים לחק הטבע, נסו ככה 10 דקות, 15 דקות, כאילו לא לעשות כלום. אנחנו כבר שכחנו את האומנות הזאת שלא לעשות כלום, וגם לא לעשות כלום זה חשוב. אז לצאת, לשבת, ורק להסתכל על העצים, ולהקשיב לצלילים, ולהריח את הריחות, בלי כל מיני הסחות דעת, ואחרי זה תשימו את הפודקאסט. בסדר? תנסו גם לי, כדי שתקבלו את החוויה הכוללת. אוקיי? תזכרו את האלמנטים שדיברנו עליהם, כן? השתאות, שלמות, התנתקות וכולי. אם אתה הולך ומקשיב לפודקאסט, אתה לא באמת מתנתק. אוקיי, שואלים אותי אם יש מחקרים שאומרים כמה זמן כדאי להיות בטבע? אז אמרתי, באזור הפעמיים שלוש בשבוע, 30 דקות, 40 דקות, לגמרי עושה את האפקט. אותו דבר דרך אגב לגבי פעילות גופנית, 3 פעמים בשבוע, 45 דקות שעה, זה good enough. אם עושים יותר, זה יותר טוב, אבל אפשר לעשות גם את ה-good enough. וזהו, ורק מישהי שואלת אותי, אם אפשר להתנדב למחקרים במרכז שלנו, אז בגדול כן, תמיד אפשר להתנדב. כרגע בגלל הקורונה, לצערי, אין מחקרים, כי המעבדה סגורה, כי הקמפוס סגור, אבל אם זה מעניין אתכם, יש לנו רשימה כזאת של אנשים שפונים אלינו, ואז כשצריך אנחנו פונים אליהם בחזרה, אני כותבת לכם את המייל שלי בצ'אט, ואם יש פה אנשים שרוצים להתנדב למחקרים, אז אפשר לשלוח לי מייל, שוב פעם, כרגע אין לנו דברים שרצים, אבל אני מכניסה אתכם לרשימה, וביום שבו נפתח מחקר שבו אנחנו צריכים נבדקים, אז נשמח... נשמח להיות איתכם בקשר. זהו, אני חושבת שאני סיימתי. דוקטור נועה, אני רוצה להודות לך. תשמעו לשרון. רוצה להסביר לכם ששבוע הבא, יום חמישי, וזה כיף גדול, אז חמישי הבא גם אנחנו... סליחה, זה לא מיום חמישי, ביום ראשון. הולכים לעשות הרצאה גם בעולמות הגוף. אחד לראשון, ערב, אז אינטו ביזון, ואנחנו מדבר על יצירתיות, מצבי פלואו במוח, מה בעצם קורה ומה המפתחות פנימה. אז תודה רבה, דוקטור נועה. אני מקווה לפגוש אתכם ואת חברים שלכם ואת השכנים שלכם ביום ראשון. אז יום ראשון, ב8:00 PM, 31 לחודש, אני אשלח לכם עכשיו את הקישור להרשמה, ברגע שתירשמו אתם תקבלו את הקישור לזום, הקישור, אני אשלח אותו. אני מקווה שקיבלתם, אז תודה רבה. תודה רבה תודה רבה לכולם. בסדר? תודה לך המומות, החברה לקידום והחינוך פרטה, בגדול, שבזכותם זה קורה. תודה. אני משאיר את הזום פתוח, בשביל שיהיה לכם את האישור. יהיה לכם ערב טוב.